מה? תביא לי בבקשה צ'יפס. למה לי? תביא לי בבקשה צ'יפס. לא בא לי. תביא לי צ'יפס. לא. תביא לי צ'יפס. לא בא לי. תביא לי צ'יפס. לא בא לי. לא בא לי. תביא לעצמך צ'יפס. דניאל, בבקשה תביא לי. אל תביא לו. אתה יודע איפה זה? מאיפה הצ'יפס הזה? מאיפה? מהצ'יפס שלי. וואו. תביא לי בבקשה צ'יפס. לא מביאה לך. דניאל. דניאל. אל תיגע לי בבובה! בסוף מתאחדים.